היום השיעור, נושא השיעור של היום הוא עמידה מרווחית, באנגלית interval estimation. וכמו שהתחלתי להזכיר את זה בסוף השיעור שעבר, הרעיון הוא הרעיון, בניגוד לעמידה נקודתית, אנחנו רוצים לקבל רווח שבו אנחנו יכולים לטעון שבביטחון מסוים, אנחנו בטוחים שבו נמצא הערך של הפרמטר שבו אנחנו מעוניינים. אנחנו נתחיל בדוגמה, ואחרי הדוגמה אנחנו נלמד את הכלל. הדוגמה שבה אני אתחיל היא הדוגמה שבה נתון לי מדגם מקרי מהתפלגות נורמלית עם תוחלת בלתי ידועה ושונות ידועה. אז הדוגמה היא דוגמה טריוויאלית והיא פשוטה, והיא אולי לא הכי מעשית, אבל ממנה אנחנו נלמד את הכלל. אני מעוניינת לאמוד את מיו. אז ראינו שאם היינו רוצים לאמוד את מיו בעמידה נקודתית, מה היינו עושים? היינו אומרים, מעמד הנקודתי של מיו זה X גג. ואז בהינתן מדגם, הייתי מקבלת מספר שנותן לי את העמדן. אבל אנחנו מעוניינים במשהו יותר רחב, אנחנו מעוניינים באיזושהי הצהרה מהצורה הבאה, אנחנו מעוניינים לבוא ולומר שברמת ביטחון מסוימת, שאותה בדרך כלל מכתיב לי האדם שפונה אליי כסטטיסטיקאית, הוא אומר, למשל, ב-0.95, ב-95%, אני רוצה שתתני לי רווח שבו תאמרי שאת בטוחה ב-95% שמיהו הערך של התוחלת, נמצא בין איזשהו גבול L, שהוא הגבול התחתון, L מלשון lower limit, ו-U מלשון upper limit. אז מה שמכתיב לי את אורך האינטרוול, זה כמובן רמת הביטחון. כי אני בביטחון של 100% בטוחה שמיו נמצא בין מינוס אינסוף לאינסוף. אבל זאת היא לא הצהרה שאני לומדת ממנה הרבה, והיא הצהרה טריוויאלית. אני כמובן רוצה הצהרה שתאמר לי משהו כמה שאפשר יותר מצומצם, ואנחנו נראה מה שגם הגיוני, שככל שגודל המדגם יהיה יותר גדול, אנחנו נוכל לתת ביותר ויותר מהימנות רווח שהוא יהיה רווח יותר צר. כלומר, הדוגמה הכי טריוויאלית היא שלא היה לי גודל מדגם אינסופי, אז X גג היה שווה למיו, ואז הייתי יכולה להגיד ברמת ביטחון של 1, למה שווה מיו, והאינטרוול ה-L וה-Upper היו מתלכדים, מפני שבעצם הייתי יודעת את מיו. אבל לנו באופן מעשי יהיה משהו שהוא כמובן משהו ביניים. עכשיו בואו נעשה את זה על ידי דוגמה, וכמו שאמרתי, מהדוגמה נבנה את הכלל. אז ממה אני מתחילה? אני עוד פעם מזכירה, ההנחה היא שסיגמה ידועה, שזה כמו שאמרתי, הנחה שהיא לא הנחה מתאימה במרבית הבעיות המעשיות, אבל לצורך הדוגמה אנחנו נניח אותה כרגע. אז אני מתחילה בזה שאני אומרת את הדבר הבא. אני יודעת על התפלגות הדגימה של X גג, ולכן אנחנו נראה שחשוב היה לנו ללמוד את כל התפלגויות הדגימה שעליהם למדנו. אני יודעת ש-X גג מינוס מיו חלקי סיגמה חלקי שורש N הוא משתנה נורמלי סטנדרטי. מה פירושו שזה משתנה נורמלי סטנדרטי? אם אני רוצה לומר על משהו בהסתברות 1 מינוס אלפא, אז אני יכולה לומר איפה נמצא X גג בהסתברות 1 מינוס אלפא.
ומה אני יכולה אם ככה לומר? למעשה מה שכתוב כאן זה למעשה תיאור מתמטי של מה שאני יכולה לעשות, תכף אני אעשה את זה בציור. בואו נעשה ציור, נתאר עכשיו התפלגות נורמלית, ואז בעצם אם זה מיו, וזאת היא ההתפלגות של X גג, ואנחנו יודעים שההתפלגות של X גג היא עם תוחלת מיו וסטיית תקן סיגמה חלקי שורש N, אז מה שבעצם אני אומרת, וזה מה שאנחנו רואים גם בציור וגם בשקף, אני אומרת שאני יודעת שאם אני אקח מיו ועוד המרחק שהוא, אם ניקח את מיו ועוד סיגמה חלקי שורש N, Z1 מינוס אלפא חצי, זה המרחק הזה, ואם אני אקח מיו מינוס סיגמה חלקי שורש N, Z1 מינוס אלפא חצי, שזה בעצם להגיד, זה כמו להגיד מיו ועוד סיגמה חלקי שורש N, Z אלפא חצי, מפני ש-Z אלפא חצי זה כמו Z1 מינוס אלפא חצי. אז מה שבעצם אני טוענת זה שבביטחון, זאת אומרת, אני יודעת שההסתברות ש-X גג יימצא בין הגבולות האלה היא 1 מינוס אלפא. אני לקחתי אלפא חצי, חתכתי מימין, אלפא חצי חתכתי משמאל, כלומר, השטח שנמצא כאן, ההסתברות שנמצאת כאן היא אלפא חצי, ההסתברות שנמצאת כאן היא אלפא חצי, ולכן אני יודעת על התפלגות נורמלית, שאם משתנה הוא נורמלי, אז ההסתברות שהוא יימצא בין התוחלת ובין האחוזונים המתאימים, היא שווה ל-1 מינוס אלפא. אז בעצם ההצהרה שכתובה על השקף, היא ההצהרה שגם כתבנו אותה כרגע על ידי תיאור גרפי, אומרת את הדבר הבא, המשתנה הנורמלי סטנדרטי נמצא בין Z1 מינוס אלפא חצי ל-Z אלפא חצי. עכשיו אני אסדר את אי השוויון הזה, אני אעביר פשוט את האגף, אני אעביר לאגף שמאל ולאגף ימין, ואז אני אקבל את מה שכתבתי כאן על הלוח, מה שכתבתי כאן על הלוח, אני אקבל ש-X גג נמצא בין הגבול הזה לבין הגבול הזה, בהסתברות 1 מינוס אלפא. אז מה שאני עושה, אני למעשה כותבת מבחינה מתמטית את המשוואה שאומרת ש-X גג מינוס מיו, פשוט העברתי אגף, נמצא בין שני הגבולות הללו, ולכן מכאן אני יכולה לקבל את מה שאני אקרא רווח סמך למיו. עכשיו, תשימו לב, אני אכתוב את זה עוד פעם על הלוח, מה שכתבתי קודם על השקף. התחלתי מזה שאני יודעת ש-X גג נמצא בין מיו פלוס סיגמה חלקי שורש N, Z1 מינוס אלפא חצי, לבין מיו ועוד סיגמה חלקי שורש N, Z אלפא חצי. מזה התחלתי. זאת אומרת, ההצהרה הזו שכתובה כאן על הלוח, והתיאור הגרפי על הלוח הזה, הם שני דברים לגמרי זהים, וכל מה שזה אומר, זה אומר איך מתנהג משתנה נורמלי עם תוחלת מסוימת ושונות מסוימת. זה בעצם הצהרה שנכונה באופן כללי לכל משתנה, אלא שכאן אני הצבתי את סטיית התקן המתאימה ל-X גג, והצבתי את התוחלת שמתאימה ל-X גג. אז ההצהרה שכתובה כאן, או התיאור הגרפי הזה, וההצהרה הזו, הם למעשה אומרים את אותו הדבר. זה אנחנו יודעים שההסתברות שזה יקרה, למה שווה ההסתברות שכתובה של המאורה הזה? למה שווה ההסתברות ש-X גג יימצא בין האחוזן הזה לאחוזן? למה זה שווה? 1 מינוס אלפא. ההסתברות שזה יקרה שווה בדיוק ל-1 מינוס אלפא. עוד פעם, תסתכלו על הלוח. מה בעצם אני עושה? אני לוקחת משתנה שהוא משתנה נורמלי. מה אני עושה? אני לוקחת משתנה שהוא משתנה נורמלי. אני לוקחת את האחוזון מכאן ואת האחוזון מכאן, ואני אומרת שההסתברות שהמשתנה הנורמלי יהיה בין האחוזון הזה ובין האחוזון הזה שווה בדיוק ל-1 מינוס אלפא, כי בחרתי את האחוזונים האלה בצורה שכאן יהיה אלפא חצי וכאן יהיה אלפא חצי. אז עד כאן לא עשיתי שום דבר חדש. זו הצהרה פשוטה על משתנה מקרי נורמלי לגבי ההסתברות שיקרה המאורע שהוא יהיה בדיוק בין הגבול הזה לבין הגבול הזה. עכשיו אם אני אמשיך, אני יכולה לבוא ולהגיד אותו הצהרה אחת. אני יכולה לבוא ולהגיד
שההסתברות ש-X גג מינוס מיו יהיה בין הדברים האלה, סיגמה חלקי שורש NZ1 מינוס אלפא חצי, לבין סיגמה שורש NZ1 אלפא חצי, הדבר הזה שווה בדיוק לדבר הזה. עד כאן אין כאן קונספט חדש, אין כאן מושג חדש, זה פשוט התפלגות של משתנה מקרי נורמלי. אבל פה, מה הרגע הזה מתחילה חשיבה חדשה? ומה החשיבה החדשה אומרת לי? היא אומרת ככה שבעצם המרחק בין X גג ובין מיו לא יכול לעלות בכיוון החיובי מכאן או בשלילי מכאן, או בערך מוחלט אני יכולה להגיד ש-X גג מינוס מיו לא יכול להיות יותר גדול מאשר הדבר הזה, בהסתברות 1 מינוס אלפא. כלומר, אם הייתי חוזרת את הניסוי ועושה הרבה פעמים, אם, הרי מיו הוא מספר קבוע וסיגמה הוא מספר קבוע. לא הייתי משחקת ועושה את המשחק הזה המון פעמים. כל פעם הייתי לוקחת מדגם מקרי בגודל N, כל פעם הייתי מחשבת את X גג, אז פרופורציית הפעמים שבהם המרחק הזה יהיה גדול, יהיה מחוץ לדבר הזה, פרופורציית הפעמים הזו שבהם זה יהיה בחוץ שווה לאלפא. ופרופורציית הפעמים שבהם אני אהיה בפנים יהיה שווה לאחד מינוס אלפא. עכשיו, מה זה אומר אם נשנה את אי השוויון? אני פשוט לוקחת את אי השוויון וכותבת אותו אחרת. מה זה אומר עכשיו? שמיו נמצא בין X גג פלוס סיגמה חלקי שורש N, Z1 מינוס אלפא חצי, לבין X גג מינוס סיגמה חלקי שורש N, Z1 מינוס אלפא חצי. פשוט תיקחו את אי השוויון הזה ותכתבו אותו על ידי זה שתעבירו אגפים. מה שאני עושה כאן, תשימו לב, כאן כתוב מינוס מיו. אני אעביר את X גג לכאן ואת X גג לכאן, ואני אקבל עכשיו אי שוויון למינוס מיו. ואז אני אכפיל את זה במינוס, וסימן אי השוויון יתחלף, ואני אקבל את האי שוויון לגבי מיו. בבקשה? סליחה, כאן זה... לא, לא, מה לא בסדר כאן? זה בסדר גמור. זה וזה, זה בדיוק אותו דבר. אתם מסכימים איתי? לכתוב את זה ולכתוב את זה, זה בדיוק את אותו הדבר. מפני ש-Z של אלפא חצי זה בדיוק מינוס של 1 מינוס אלפא חצי. אז יש כאלה שכותבים את זה עם פלוס בשני הצדדים, ויודעים את זה ש-Z זה תמיד מינוס זה, ויות ולא כל אחד יודע את זה, ואני רוצה להראות כמה רווח הסמך הוא סימטרי, אז נוח לי לכתוב את זה בצורה הזו כשאני זוכרת את התכונה של הסימטריה של התפלגות נורמלית. עכשיו תשימו לב מה אני עשיתי. אני עכשיו אומר את הדבר הבא. פה אני כתבתי, תשימו לב על הלוח, כתבתי ההסתברות של המאורע הזה היא 1 מינוס אלפא. ההסתברות של המאורע הזה היא 1 מינוס אלפא. בעיקרון אני יכולה לבוא ולומר שההסתברות של המאורע הזה הוא גם כן 1 מינוס אלפא, מפני שכתבתי בדיוק את אותו מאורע. אני פשוט שיניתי והעברתי את האי שוויון. אבל מבחינה מעשית, מה שכתוב בלוח הזה ומה שכתוב בלוח הזה זה בדיוק אותו דבר. זה רק מניפולציה מתמטית אלגברית של המאורע שכתוב כאן בסוגריים. אבל עכשיו אני מתחילה לחשוב על זה בצורה קצת אחרת, ואני אומרת ככה. כל זמן שאני אומרת X גג הוא משתנה מקרי, אזי מה שכתוב כאן זה באמת הסתברות של מאורע אקראי, כי אני לא יודעת מראש מה תהיה התוצאה, ולכן ההסתברות של הדבר הזה היא אכן 1 מינוס אלפא. אבל מה עכשיו אני אבוא ואומר את הדבר הבא? אני לקחתי תצפית מדגם יחיד. לקחתי לא תצפית יחידה, מדגם יחיד. ולי יש מספר עכשיו בידי, יש לי מה שנקרא ריאליזציה. זה המדגם היחיד שיש לי, נתן לי מספר X גג. עכשיו אני יכולה לבוא ולומר, אם ככה, אני טוענת שבביטחון של 1 מינוס אלפא, מי הוא יהיה שווה לדבר הזה, לעומת הדבר הזה. כלומר, ההבדל בין מה שכתוב למעלה ומה שכתוב למטה, שלזה אני קוראת עכשיו רווח סמך עבור מיו,
ברמת ביטחון 1 מינוס אלפא, לזה אנחנו קוראים רווח סמך למיו ברמת סמך 1 מינוס אלפא, ולמה, למה אני לא עושה, ועכשיו אני אעשה את זה באדום, ואני אגיד שלא נכון להגיד שההסתברות של הדבר הזה, זה לא נכון להגיד שזה 1 מינוס אלפא. זאת אומרת, כל מה שכתוב עכשיו באדום, זה לא נכון. למה זה לא נכון? יש כאלה שאומרים, אם זה נכון, גם זה נכון. עכשיו, למה זה לא נכון מבחינת התוכן? מפני ש... ברגע שאני כותבת את ההצהרה למעלה, אני מבינה ש-X גג הוא משתנה מקרי, ואפשר לדבר על ההסתברות של המאורע. זה ההסתברות שכשאני אקח מדגם מקרי ואני אחשב את X גג, ש-X גג יקיים את התכונה הזאת. מה שכתוב כאן זה הצהרה על מיו עבור תוצאה X גג. עכשיו, ברגע שאני אומרת ההסתברות שמיו יימצא בין הדבר הזה לדבר הזה, יגידו לי בצדק, מיו הוא לא משתנה מקרי. מיו הוא פרמטר, מיו הוא מספר. אז המאורע הזה יש לו הסתברות או 0 או 1. מפני שאו שמיו באמת נמצא בגבול הזה, או מיו לא נמצא בגבול הזה. ולכן אין מה לדבר על ההסתברות של הדבר הזה. לכן אני לא אכתוב את זה במונחים של הסתברות, אלא מה שאני אעשה, אני אכתוב את זה בדיוק במונחים כאלה. אני אומר שאני בטוחה בביטחון של 1 מינוס אלפא, שמיו יימצא בין הגבולות הללו. עכשיו, מה זה אומר מעשית שאני בטוחה ב-95% או ב-1 מינוס אלפא, ש-X שמיו נמצא בין הגבולות האלה? הרי לי בעצם אני לא יודעת, או שקלעתי וזה כן נמצא בגבולות, או שקלעתי ולא נמצא בגבולות. בעצם אפשר לומר שמה שקורה זה הסיפור הבא, ואולי התיאור הגרפי שעכשיו אני אצייר את זה יבהיר את זה. כאן יש לי באמת התפלגות נורמלית של X גג שהיא סביב מיו עם סטיית תקן סיגמה חלקי שורש N. זאת היא באמת ההתפלגות המתמטית של X גג. עכשיו מה שקורה זה שאני כל פעם לוקחת מדגם ומקבלת איזשהו X גג. למשל, יכול להיות שה-X גג שקיבלתי, נניח זה יצא X גג. ובניתי נניח רווח סמך עכשיו סביב X גג, אז נניח רווח הסמך הוא באורך כזה, אנחנו יודעים בדיוק תקב את האורך, אנחנו תקב נחשב את האורך. האורך הוא בדיוק ההפרש בין החלק העליון לחלק התחתון, ואנחנו מיד נחשב אותו, ואנחנו רואים שהוא סימטרי סביב X גג. אז בואו נשחק משחק שנניח כל אחד מכם עכשיו הוציא מדגם מההתפלגות הזאת, חישב את X גג ועשה רווח סמך. אז הראשון הוציא מדגם, חישב את X גג, והנה הרווח סמך שלו יצא כאן. האם מיו נפל ברווח סמך במקרה הזה או לא? מיו נופל, המיו האמיתי הוא ברווח או לא? המיו הוא ברווח. עכשיו, אחד אחר לקח את X גג. אחד אחר לקח את X גג, ויצא לו, בואו נניח, חוסר מזל, וה-X גג שלו נפל כאן. זה מעורב על הסתברות קטנה, אבל הוא יכול לקרות. הוא יעשה עכשיו רווח סמך, והאם המיו שלו נפל ברווח סמך או לא נפל ברווח סמך? המיו שלו ברווח סמך? לא, המיו מחוץ. עכשיו, מה שאנחנו בעצם טוענים בהצהרה ההסתברותית שכתובה על הלוח כאן, זה שאם הייתי חוזרת ועושה כאלה הרבה רווחי סמך, לפי ההסתברות הזאת, מה שיקרה זה שבאחד מינוס אלפא פעמים, המיו שלי באמת יקלע בול בתוך הרווח סמך, ואחד מינוס אלפא, ואלפא פעמים, במקרה המיו שלי לא יקלע בול, והוא לא יהיה ברווח סמך. אני מעשית אבל עושה רווח סמך אחד ויחיד, ואותו אני מגישה לקליינט שלי בתור תוצאה, ואני לא יודעת אם המיו שלי הוא בתוכו או לא בתוכו. אבל אני אומרת לו, אני בטוחה ברמת ביטחון של 1 מינוס אלפא, שהרווח שלי הוא נמצא כאן. אז זאת היא המשמעות של מה זה להיות בטוח ב-95% שהמיו שלי נמצא בתוכו. זאת אומרת, כשאני אומרת לו, אני בטוחה ב-95% שהמיו שלי יימצא ברווח, זה מעשית אלוהים בשמיים יודע. שכשאני נתתי את הרווח הזה, יכול להיות שהמיו שלי כן בתוכו, ויכול להיות שהמיו שלי לא בתוכו. כלומר, אם היה לי מזל, אז אני נתתי לו את הרווח הזה, ואכן המיו שלי בתוכו.
אם היה לי חוסר מזל, נתתי לו את הרווח הזה והמיוש שלי לא בתוכו, אבל היות ו-95% מהרווחים שהייתי עושה בפוטנציאל כן יכללו את המיו, פירושו של דבר שאני בטוחה ב-95% או באופן כללי ברמת ביטחון 1 מינוס אלפא, שהמיו שלי אכן נמצא ברווח הנכון. וזאת היא כל המשמעות שנראית לכם אולי כרגע היא טריוויאלית, מפני שמבחינה טכנית כל המושג של רווח סמך הוא מושג מאוד פשוט. אבל חשוב להבין מה אומר למעשה הקונספט ומה מאחורי ההצהרה הזו של רווח סמך. אז אחרי זה עכשיו אנחנו נעשה כמה דוגמאות ואנחנו על ידי כך נבהיר את זה. כן, מותר שאלה. אני בטוחה של חלק מהשאלות אני הולכת לענות עוד לפני שתשאלו. כן. מישהו כאן טוען, אני מוכרחה לומר לכם שאין שנה שאני לא אומרת שזה בסדר, וכדאי לכם לעשות את זה בבית, ותמיד איזשהו תלמיד מצביע ואומר, את טועה, זה לא יכול להיות, זה לא בסדר. לא, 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 בסדר. אז מה שמתאה כאן, אני תמיד איכשהו אומרת, אולי אני בכל זאת לא אראה את זה עד הסוף, אבל בכל זאת אולי אני אעשה את זה כי... אז בואו אני אראה לך אם אני אעשה את זה ככה די מהר. כשאני אעביר את X גג לשני האגפים, מה יקרה כאן? בסדר, תקף זה. הלמעלה? בסדר. מה כתוב כאן? כאן כתוב ש-X גג נמצא בין מיו לדבר הזה, לבין מיו הדבר הזה. עכשיו, מה כתוב כאן? בעצם, אולי נכתוב את זה בצורה אחרת. מה כתוב כאן? כתוב ש-X, אולי זה היה לי על הלוח, X גג מינוס מיו, חלקי סיגמה שורש N, נמצא בין Z1 מינוס אלפא חצי ל-Z אלפא חצי. זה נכון? זה בהסתברות של 1 מינוס אלפא? זה, אין על זה עוררים? יש מישהו שעורר על זה? רגע, על הצרה הזו. זה האחוזון האלפא חצי וזה ה-1 מינוס אלפא חצי. פשוט תכפיל עכשיו בסיגמה אלפא חצי את שני אגפים ותוסיף את מיו לשני הצדדים ויש לך בדיוק את מה שכתוב למעלה. נכון או לא? מה כאן לא בסדר? מה שמלבל הוא זה שאם אני הופך את Z1 מינוס אלפא חצי ל-Z אלפא חצי אז זה מינוס. אבל אתה יודע ש-Z אלפא חצי הוא תמיד מספר שלילי, נכון? אם כאן כתוב מינוס 1.96 וכאן אני אכתוב מינוס של זה, אז יהיה מינוס של מינוס 1.96, זה יהיה בסוף פלוס 1.96. בסדר? טוב, עכשיו, מה האורך של רווח הסמך שלנו? כדי למצוא את האורך, אני צריכה לקחת את החלק העליון של רווח הסמך. סליחה, הנה הרווח סמך. הנה הגבול העליון של רווח הסמך, הנה הגבול התחתון, נוריד את הגבול העליון מהגבול התחתון, ומה נקבל? ה-X גג מצטמצם, מפני שזה היה המרכז, ואנחנו מקבלים שרוחב או אורך רווח הסמך הוא שני Z1 מינוס אלפא חצי, סיגמה חלקי שורש N. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר דבר מאוד הגיוני. מתי רווח הסמך יהיה הקצר ביותר, או איך אנחנו יכולים לקצר את זה? אם מישהו בא ואומר, אני רוצה רווח סמך כמה שאפשר יותר קצר. אז זהו, דרך אחת זה להגיד, אדוני, אתה יכול להגדיל את המדגם. ברגע שאתה מגדיל את המדגם, הדבר הזה יהיה יותר קטן. על סיגמה אין לי שליטה, אבל מה עוד יש לי שליטה? על האלפא. כלומר, ברגע שאתה דורש ביטחון פחות גדול, אז זה תהיה כמובן יותר קטן, וזה כמובן עוד פעם ברור לנו שכמו שאמרתי, שברמת ביטחון של 100% אני יודעת שזה בין מינוס אינסוף לאינסוף. אם אני אקטין את הדרישות, אז אני כמובן יכולה לקבל רווח יותר קצר. עכשיו תשימו לב שמה שעשיתי, יצאתי מאיזושהי הצהרה שהייתה הצהרה הבאה. אני בעצם ציירתי לכם את הציור הזה על הלוח, ואמרתי ש-X גג מינוס מיו נמצא, אמרתי שזה נמצא ברמה, הורדתי מכאן אלפא חצי והורדתי מכאן אלפא חצי, ולכן אמרתי שההסתברות לקבל את X גג בין הערך הזה לערך הזה הוא 1 מינוס אלפא. עכשיו, מה מונע ממני בעצם לעשות את הדבר הבא? לעשות למשל רווח שיראה בצורה הבאה.
אני אקח עכשיו את הדבר הזה, ואני אצייר עכשיו לא רווח כמו שעשיתי קודם, אלא אני אצייר לדוגמה, יכולתי עכשיו לעשות רווח, ואני נתתי לכם כאן תקן, אני נותנת לכם כמה וכמה אפשרויות. רגע, איך ציירתי את זה? הנה. טוב, אני אצייר, אני אקלקל את השקף הזה. אז יש לי ככה, אפשרות אחת זה לבוא ולהגיד, הנה רווח סמך של 1 מינוס אלפא. מה עשיתי? אני אקח נניח כאן שטח ששווה לרבע אלפא, וכאן אני אקח שטח ששווה לשלושת רבעי אלפא. במילים אחרות עשיתי דבר שהוא לא סימטרי, ואז עדיין ההצהרה נכונה שבהסתברות 1 מינוס אלפא, X גג יהיה בין הגבול הזה לבין הגבול הזה, מפני שזאת היא ההסתברות לחסות חלק שהוא 1 מינוס אלפא. כמו שעשיתי את זה בצורה של שלושת רבעי ורבע, יכולתי לקחת כל פרופורציה שהיא, יכולתי סתם לקחת חתכים מההסתברות, ולהגיד עליהם כל מיני הצהרות, כמו למשל אם נכתוב כאן על הלוח, יכולתי למשל בעיקרון לעשות את הדבר הבא, להגיד שאני בטוחה בהסתברות 1 מינוס אלפא, ש-X גג יהיה או כאן, או כאן, או כאן, ולאסוף כל מיני שטחים שהשטח שלהם יחד יהיה 1 מינוס אלפא. אבל מה אפשר אז להראות שאם אני אעשה דבר כזה, או בדוגמה היותר מובנית כמו בשקף הזה, אם אני אבנה כאן את הדבר הזה, ואני אעשה את כל מה שעשיתי קודם מבחינת בניית רווח הסמך, אני אקבל רווח סמך שהוא יותר ארוך מהרווח סמך האורגינלי. כלומר, הרווח סמך שאני בניתי הוא הרווח סמך הדו-צדדי הצר ביותר שאפשר. עכשיו, למה הגיוני שהוא הצר ביותר? כי תשימו לב מה עשיתי. אספתי כאן שטח של 1 מינוס אלפא, שבו הבסיס הוא הקטן ביותר. זאת אומרת, אני אספתי על ידי זה שלקחתי את השטח שבו החלק העליון הוא החלק הגבוה ביותר. אם זהו הגבוה ביותר, אז כדי לאסוף 1 מינוס אלפא, אני כאילו יוצאת מכאן ומתפזרת בצורה סימטרית, ואז אני אוספת ואוספת ואוספת עד שאני מגיעה ל-1 מינוס אלפא. לעומת זאת, אם הייתי לוקחת מכאן קצת ומכאן קצת, אז בזבזתי שטח טוב על ידי זה שכאן יכולתי כמובן לקחת, במקרה הזה יכולתי כאן לקחת פחות, להתקדם יותר לכיוון הזה, ולאסוף יותר שטח יותר מהר. אז כל הרעיון למה אנחנו עושים את זה בצורה סימטרית, זה בגלל המבנה הסימטרי של ההתפלגות הנורמלית, שבו אנחנו מתחילים מהחלקים בעלי ההסתברות הגבוהה ביותר, ואנחנו תמיד דואגים ותמיד רוצים כדי לקבל רווח סמך צר, לקחת כמה שאפשר מהחלקים שבהם ההסתברות היא יותר גבוהה. עכשיו, מצד אחד זה באמת מה שאנחנו עושים בתיאוריה, ולפעמים זה קל לעשות בתיאוריה, כמו במקרה של ההתפלגות הנורמלית, אבל אנחנו תכף נראה שבהרבה מקרים מעשיים נצטרך להשתמש בהתפלגות חי בריבוע למשל, כדי לבנות רווח סמך, ואז אם אני עושה את זה בצורה סימטרית, אז קל לי מאוד לחשב את הרווח סמך, אבל זה לא אופטימלי, ואם אני עושה את הדבר האופטימלי, זה עבודה מאוד קשה. אז לפעמים אנחנו מתפשרים ולא עושים את זה בצורה האופטימלית. הרעיון העקרוני הוא אבל לעשות את זה בצורה האופטימלית שהרווח יהיה הצר ביותר. וכדי לקבל את הרווח הצר ביותר, כמו שאמרתי, בהתפלגות הזו, נוח היה לי, או נכון היה לעשות את זה, על ידי זה שאנחנו בונים את זה בצורה סימטרית. מצד שני, לפעמים אנחנו מעוניינים במה שנקרא רווח סמך חד צדדי. מה זה רווח סמך חד צדדי? הרווח סמך הקודם שאני בניתי איתכם היה מראש רווח שבו אמרתי שאני רוצה משהו מהסוג הצרה שאומרת מי הוא נמצא בין lower לבין upper ברמת ביטחון 1 מינוס אלפא. לזה אנחנו קוראים רווח סמך דו צדדי עבור מי הוא. לפעמים יש סיבה טובה מבחינת התוכן של הבעיה ליצור רווח סמך חד צדדי. למשל, אני לפעמים רוצה להגיד, אני בטוחה ב-95% שרוחב הלוח הזה לא עולה על 90 סנטימטר. ואז כשאני אתכנן את הדלת או את הפתח שבה אני צריכה להעביר את הלוח עץ הזה, אני יודעת שאני בטוחה ב-95% שהדלת לא צריכה להיות יותר רחבה מאשר איזשהו דבר מסוים. אז במקרה הזה,
אני אדבר על רווח סמך חד צדדי, ורווח סמך חד צדדי יכול להיות, או שאני אהיה מעוניינת להגיד, ב-95% אני בטוחה שהם יהיו לא יותר גדול מאשר אל, או יהיו מקרים שאני אהיה בטוחה שאני ארצה לתת רווח סמך חד צדדי בכיוון הזה. ואז אם אנחנו נראה דוגמה לבניית רווח סמך, אז אני אנצל את מה שעשינו קודם, אבל אני לא אנצל את זה על ידי זה שאני אסתכל בשני הצדדים, אלא אני אסתכל בצד אחד. אז בואו נסתכל למשל על דוגמה שבה אני רוצה לבנות רווח סמך מהצורה הבאה. אני רוצה לבנות רווח סמך למיו כמו שעשיתי קודם, אבל אני רוצה לצאת בהצהרה שתאמר שמיו קטן או שווה מיו בהסתברות 1 מינוס אלפא. כלומר, שאני בטוחה שמיו לא עולה על איזשהו גבול עליון ברמת ביטחון של 1 מינוס אלפא. איך אני עושה את זה? מאוד דומה למה שעשינו קודם. כלומר, מה שאני אצא במקרה הזה, אני אצא במקרה זה רק על צד אחד. אני אבוא ואגיד שההסתברות שהמשתנה הנורמלי הסטנדרטי הזה יהיה גדול או שווה מזית אלפא, תשימו לב, זה כבר זית אלפא, לא זית אלפא חצי, כי אני רק הולכת על צד אחד, ההסתברות של המאורה הזה שווה בדיוק ל-1 מינוס אלפא. כלומר, בציור של ההסתברות הנורמלית, אם אנחנו נתאר בצורה גרפית מה שאנחנו עושים, אנחנו אוספים אך ורק אלפא מכיוון שמאל. ואז ההצהרה שלי היא נכונה, שאני יודעת ש-X גג יהיה מעבר לדבר הזה בהסתברות של 1 מינוס אלפא. ההמשך הוא בדיוק אותו המשך כמו קודם. אני אומרת, מה שכתוב המאורה הזה, פשוט נעביר לצד השני, נקבל ש-X גג מינוס מיו גדול או שווה מסיגמה חלקי שורש N Z אלפא, ולכן עכשיו אם נעביר לצד השני, נקבל שבביטחון 1 מינוס אלפא, אנחנו בטוחים שמיו קטן או שווה מ-X גג ועוד סיגמה חלקי שורש N Z 1 מינוס אלפא. כלומר, זו צורה מאוד דומה למה שהיה לנו קודם, אלא מה? שעכשיו יש לנו לא Z אלפא חצי, אלא יש לנו Z 1 מינוס אלפא חצי, במקום Z 1 מינוס אלפא חצי, יש לנו Z 1 מינוס אלפא. אז עד עכשיו הסתכלנו בדוגמה שהיא לא מעשית, וזאת הייתה הדוגמה שבה סיגמה הייתה ידועה. עכשיו בא החלק המעשי יותר, שבו נתון לי מדגם מקרים, התפלגות נורמלית, מיו איננה ידועה, סיגמה איננה ידועה, ואני רוצה למצוא רווח סמך למיו, נתחיל מזה שהוא דו צדדי. עכשיו יש לי סוף סוף את התשובה למה שאתה שאלת אותי לפני שני שיעורים, בשביל מה אני צריך את התפלגות T? עכשיו יש לנו דוגמה למה אנחנו צריכים את התפלגות T. מפני שעכשיו אני אשתמש בדיוק בעובדה שאני יודעת שאומנם אם סיגמה הייתה ידועה, אז הייתי יודעת שההתפלגות של X גג היא נורמלית, אבל ברגע שסיגמה איננה ידועה, אני עדיין יכולה לומר משהו על ההתפלגות של X גג, אלא שאני אנסח את זה במונחים של התפלגות T. ואז אני יכולה לומר את ההצהרה הבאה, שהיא דומה מאוד ולגמרי אנלוגית למה שראינו לגבי התפלגות נורמלית. אני יודעת עכשיו ש-X גג מינוס מי הוא חלקי S שורש N, הוא מתפלג התפלגות T. ואנחנו גם יודעים כמובן את דרגות החופש, שזה N מינוס 1 דרגות חופש. ולכן ההצהרה שכתובה כאן, אם נסתכל לרגע על מה שעל הלוח, הלוח הזה כאן, אתם רואים על הלוח כתובה הצהרה X גג מינוס מי הוא חלקי סיגמה שורש N, זה לו הייתי יודעת את סיגמה. ואז הייתי משתמשת בהתפלגות הנורמלית. אבל מאחר ואינני יודעת את סיגמה, אבל אני יודעת טוב מאוד מה ההתפלגות של אותו ערך שבו שמתי במקום סיגמה את S, אני מנצלת את אותה הצהרה בדיוק, והתיאור הגרפי הוא יהיה תיאור מאוד דומה, ואני יכולה לומר שאני יודעת בהסתברות 1 מינוס אלפא שחייב להתקיים המאורה הזה. זה נכון בהסתברות של 1 מינוס אלפא. ועכשיו כל מה שיש לי לעשות זה לגמרי אנלוגי למה שעשיתי קודם, פשוט להעביר לשני הצדדים, לחלץ ולסדר, ואז אני מקבלת בדיוק את הדבר האנלוגי למה שקיבלתי קודם.
אם נסתכל על מה שקיבלתי קודם, קודם היה רווח סמך למיו, כאשר סיגמה הייתה ידועה. עכשיו, במקום סיגמה מה יהיה כתוב כאן? יהיה כתוב S, ובמקום Z יהיה כתוב כמובן T עם דרגות החופש המתאימות, ולכן אנחנו מקבלים לגמרי בצורה אנלוגית רווח סמך למיו ברמת סמך של 1 מינוס אלפא, כשמופיע S במקום הסיגמה, ומופיע האחוזון המתאים להתפלגות T עם N מינוס 1 דרגות חופש. אז זה לגמרי אנלוגי, וכבר אם ככה הראיתי לכם שימוש שמצדיק את הצורך בהתפלגות T. תוך כדי זה שאתם מעתיקים את זה, תחשבו מה יוצא כאן אורך האינטרוול, מה יוצא כאן אורך האינטרוול, לגמרי אנלוגי למה שהיה לנו קודם, אורך האינטרוול יהיה עוד פעם ה-X גג ירד, ונקבל שאורך האינטרוול זה פעמיים S חלקי שורש N, כפול האחוזון המתאים, שזה 1 מינוס אלפא חצי, של התפלגות T עם N מינוס 1 דרגות חופש, ושוב אנחנו רואים שככל שגודל המדגם יהיה יותר גדול, אז מה יקרה דרך אגב כאשר N הולך וגדל? קודם כל, הערך של T, מה יקרה לו? אמרנו ככה, ככל שדרגות החופש של N הולכות ונעשות יותר גדולות, מה קורה לאחוזון המתאים של T? הוא נעשה יותר גדול או נעשה יותר קטן? הוא נעשה יותר קטן. האחוזון T, ככל שדרגות החופש יותר גדולות, האחוזון נעשה יותר ויותר קטן, וגם ה-N יהיה כמובן יותר גדול, אז כל זה יהיה יותר קטן, ולכן אנחנו נקבל שאורך רווח הסמך היא קטן. עכשיו אני התחלתי בדוגמה, ואתם כמובן בצדק אומרים, אבל לא לימדת אותנו את הכלל. אז עכשיו אנחנו רוצים בעצם לדבר את הכלל, כיצד אנחנו בונים רווחי סמך באופן כללי, וכמובן אנחנו נעשה הרבה מאוד דוגמאות כדי שאנחנו נתרגל את עצם הבנייה. כן. Z, וה-S ישאף לסיגמה. זה אומר שבעצם ה-S שלך הופך להיות כאילו אתה יודע את סיגמה. כאילו אתה ידעת את סיגמה, כי ככל שאין יותר גדול, העמד של S הוא עקיב, יהיה יותר ויותר קרוב לערך של הסיגמה הנכון. בואו אם ככה עכשיו ננסח את הבעיה באופן כללי. יש לי בעיית עמידה שבה אני רוצה לאמוד פרמטר תטא, ואני עומדת אותו על סמך, על סמך תטא כובע. אם אנחנו אם ככה נחשוב על הבעיה הקודמת, יש לי תטא פרמטר בלתי ידוע, ואני רוצה לאמוד אותו על סמך תטא. בדוגמה הקודמת, מיו היה בלתי ידוע, זה היה הפרמטר, ועמדתי אותו בעזרת X גג. עכשיו, איך עמדתי או איך בניתי את רווח הסמך? יצרתי פונקציה שכוללת גם את הפרמטר וגם את העמד. מה הייתה הפונקציה שיצרתי? יצרתי X גג מינוס מיו, בדוגמה שסיגמה לא הייתה ידועה. יצרתי את הדבר הזה. והדבר הזה שיצרתי הוא היה איזושהי פונקציה גם של התטא וגם של התטא כובע. נכון? זה היה איזושהי פונקציה Q נקרא לה, גם של הפרמטר מיו וגם של העמד תטא כובע. ומה היה מיוחד באותה פונקציה? שההתפלגות שלה, ידעתי את ההתפלגות שלה מבלי לדעת את הפרמטר הבלתי ידוע. כלומר, מבלי לדעת את מיו, אמרתי לכל מיו שבעולם, לזה יש התפלגות T. כלומר, יכולתי לתת הצהרה על ההתנהגות של הדבר הזה, של היצור הזה, של הפונקציה הזאת, יכולתי לתת הצהרה על הדבר הזה מבלי לדעת את תטא. לפונקציה כזאת קוראים פונקציה, יש לזה שם באנגלית, ואנחנו לא מצאנו לזה, לא ישי וייסמן ולא אני שכתבנו את הספר, ולכן בספר תיארנו איך קוראים לזה באנגלית. באנגלית זה נקרא
ו-pivotal function, ובעברית אנחנו אומרים הפונקציה הפיבוטלית. טוב, אין לנו שם אחר. אז מה זו הפונקציה הפיבוטלית? קודם כל נכתוב אותה, זה q של תטא ותטא קובע, ומה זה בעצם פונקציה פיבוטלית? זאת פונקציה של הפרמטר הבלתי ידוע ושל העמד המתאים לו, שההתפלגות שלה, אנחנו יכולים לתאר אותה, את ההתפלגות שלה, מבלי לדעת את הערך תטא. כי מבלי לדעת בדוגמה הזו מה היה המיו, יכולתי לבוא ולהגיד שזה מתפלג התפלגות T. או בדוגמה הקודמת כשהיה כאן סיגמה, מבלי לדעת את, את הערך של מיו, ידעתי שזה תמיד יהיה נורמלי סטנדרטי. מה זה כאן התטא? אתה תגיד לי, מה זה התטא? זה הפרמטר הבלתי ידוע. מי הפרמטר הבלתי ידוע? לא, אבל במקרה הספציפי הזה, אני רציתי ללמוד את מיו, תטא זה הפרמטר הבלתי ידוע, ותטא קובע זה העמד של אותו פרמטר. זה פונקציה של הפרמטר הבלתי ידוע ושל העמד שבעזרתו אנחנו רוצים ללמוד. בדיוק, כן. אני אכתוב את ההצהרה. Q תיקרא פיבוטלית אם היא פונקציה של הפרמטר הבלתי ידוע והעמד שלו והתפלגותה אינה תלויה בפרמטר הבלתי ידוע. כלומר, אני יכולתי להגיד שזה T לכל מיו. זה לא רק שלמיו כזה זה כך וכך, ולמיו כזה זה כך וכך. זה לכל מיו, בדוגמה שלי, זה התפלג התפלגות T. והחוכמה, וזה בצדק תמיד, כשתלמידים לומדים את הנושא הזה של רווח סמך, תמיד תלמידים, בפרט שזה לפני הבחן, אתם למדתם את זה אחרי הבחן, אז תמיד התלמידים אומרים, מה יהיה לבחן? איך אני אדע מהי הפונקציה הפיבוטלית? אז אני אומר לכם ככה, לבעיות הקלאסיות, שזה הבעיות שתתקלו בהם אם לא תהיו סטטיסטיקאים סופר מקצועיים, הבעיות הקלאסיות, אנחנו ניתן לכם את כל הפונקציות האלה, כי אנחנו נעשה את כל הדוגמאות האלה. ויש כמה דוגמאות שחוזרות חזור וחזור על עצמו כל הזמן. זה המידה של תוחלת בהתפלגות נורמלית, זה המידה של שונות בהתפלגות נורמלית, זה המידה של פרופורציה בהתפלגות בינומית. כל המקרים האלה, אנחנו נלמד אתכם את הפונקציה הפיבוטלית, ולכן לכם לא תהיה בעיה, כי זה יהיה פשוט עניין של תרגול. השאלה הטריקית, איך למצוא את הפונקציה הפיבוטלית, אם אתה באמת סטטיסטיקאי, אז בואו נאמר, זה כבר דבר שהוא קצת יותר מורכב, ואנחנו לא מצפים מכם ברמה הזו שאתם תצטרכו להמציא את זה, אלא במקרים שזה בא באופן מאוד טבעי וזה די ברור. אז חלק מהתרגילים שאתם תקבלו בספר יהיו לפעמים תרגילים קשים, אבל בוודאי שלא מצפים מכם, לא בבחינה ולא בבחן, למצוא איזה דברים ולהמציא את הפונקציה הפיבוטלית. אני מקווה שאנחנו נעשה מספיק דוגמאות כדי שזה ירגיע אתכם מבחינה זו, וחלק מהדוגמאות נעשה בשיעור, וחלק מהדוגמאות נעשה כמובן בתרגול. אז הרעיון הוא בסופו של דבר לקחת את הפונקציה הפיבוטלית, שעליה אנחנו יודעים את ההתפלגות, ואז אם מדובר על רווח סמך דו צדדי, אנחנו מנצלים את זה כמו שניצלנו בהתפלגות T, ואנחנו בעזרת זה אנחנו יוצרים את הרווח סמך הדו צדדי, ולפעמים אנחנו כמובן ננצל את זה כדי לעשות רווח סמך שהוא רווח סמך חד צדדי. אז אני רוצה להמשיך עכשיו בעוד דוגמה, שבוודאי התעוררה, וזה כאשר אנחנו למדנו על התפלגות T, אז מישהו בצדק קפץ ואמר, בשביל מה את מלמדת אותנו את התפלגות T? אז אמרתי, אתה תראה את ההמשך. אחר כך כשכבר לימדתי את התפלגות F, הוא כבר לא העיז לשאול אותי בשביל מה צריך את התפלגות F, מפני שהוא ידע שאני אענה לו, חכה ותראה למה אנחנו צריכים את התפלגות F. אז עכשיו אני רוצה דווקא להתחיל בדוגמה שהיא קצת דוגמה יותר אחרונה בספר כדי לענות, בשביל מה אנחנו היינו צריכים את התפלגות F? והתפלגות F נועדה כדי ליצור רווח סמך לדבר כזה.
ומהו הדבר הזה, מהו היצור הזה? נניח אני לוקחת מדגם מהתפלגות נורמלית, ולוקחת מדגם מהתפלגות נורמלית אחרת. המדגם הראשון הוא מדגם שהשונות שלו היא סיגמה 1 בריבוע, ההתפלגות הנורמלית היא עם שונות סיגמה 1 בריבוע והיא בלתי ידועה, והמדגם השני הוא גם מהתפלגות נורמלית אחרת עם שונות בלתי ידועה, והשונות היא סיגמה 2 בריבוע. דוגמה מאוד מעשית, נניח למשל אני רוצה לדעת על דיוק של מכשיר. מה זה דיוק של מכשיר? זה בעצם כמה שהשונות של של המדידות היא יותר גדולה, אז מה קורה לה? מה קורה אם אני למשל רוצה למדוד איזשהו משהו כמו למשל רוחב של לוח באיזשהו מכשיר, איזה בורג, או אם אני רוצה לעשות איזו עבודה של קשורה במעבדה, למצוא איזה ריכוז של חומר למשל במבחנה, משהו שקשור נניח בבדיקות דם רפואיות. אז מה בדרך כלל אני עושה? אני עושה מדידה אחת ושנייה ושלישית ורביעית וחמישית, ובסופו של דבר כל אחד נועד למדוד את אותו פרמטר. אני יודעת בדרך כלל שהמדידות הן מתפלגות התפלגות נורמלית סביב הערך האמיתי שאותו אני רוצה למדוד, וסיגמה בריבוע אומר לי משהו לגבי הדיוק של המכשיר. עכשיו לדוגמה, לפעמים אני רוצה להשוות שני מכשירים, אז אני לוקחת את אותו דבר ואני מודדת אותו במכשיר אחד, ואני מקבלת שונות סיגמה 1 בריבוע. זאת אומרת, אני לא מקבלת, אלא אני יודעת שהדיוק של המכשיר האחד זה סיגמה 1 בריבוע, אני יודעת שהדיוק של המכשיר השני זה סיגמה 2 בריבוע, ואני רוצה להשוות את הדיוקים של שני המכשירים, לכן אני רוצה לאמוד את סיגמה 1 בריבוע חלקי סיגמה 2 בריבוע. אם יצא לי שזה שווה ל-1, אז אני, או קרוב ל-1 במרכאות, אז אני אגיד שאין הבדל בין שני המכשירים. עכשיו, הרבה פעמים יש לנו מכשיר אחד שהוא מאוד יקר, ומכשיר אחד שהוא מאוד זול, ואם אני יכולה להחליט בין שני המכשירים והם אקוויוולנטיים מבחינת הדיוק, אני עדיף כמובן את המכשיר היותר זול. וזאת היא שאלה מאוד מעשית שהרבה פעמים כאן בטכניון אני נתקלת בה, שבאים אליי עם שני כלים או שתי שיטות, ואומרים, תגידי לי אם השיטה הזו אקוויוולנטית לשיטה הזו, ואז אני משווה את שתי השונויות. אז אני לא אינסוף מדידות כאן ואינסוף מדידות כאן, אלא אני לוקחת מדגם מקרי בגודל N1 מכשיר האחד, N2 בגודל השני. עכשיו, יש לי עמד לסיגמה 1 בריבוע, שזה S בריבוע מהמדגם האחד, יש לי S בריבוע מהמדגם השני, ולכן הגיוני ש-S1 בריבוע חלקי S2 בריבוע יהיה עמד לסיגמה 1 בריבוע חלקי סיגמה 2 בריבוע. אבל אם לדוגמה לא קיבלתי ש-S1 בריבוע חלקי S2 בריבוע זה 1, אלא קיבלתי נניח שזה 1.25, השאלה אם זה מצדיק לבוא ולהגיד שאחד ורבע זה מספיק קרוב לאחד. אז אני רוצה במקרה הזה לקבל רווח סמך ליחס השונויות, ואז אני יכולה לבוא ולהגיד לאותו בן אדם שבא אליי, בביטחון של 95% או 99%, אני בטוחה שיחס השונויות האמיתי הוא נניח בין 0.99 לנניח 1.4, ואז הוא רואה שהאחד נמצא בתוך הרווח הזה, וזה יכול לספק אותו. אז אם ככה, כבר אמרתי לכם קודם כל מה שברור, זה שאם הייתי חושבת על עמד מתאים, אני לא אומרת שהוא עמד המתאים, אבל הגיוני לקחת בתור עמד לסיגמה 1 בריבוע חלקי לסיגמה 1 בריבוע חלקי סיגמה 2 בריבוע, לקחת את S1 בריבוע חלקי S2 בריבוע. זה הגיוני לקחת בתור עמד. עכשיו, מה אנחנו יודעים דרך אגב על S1 בריבוע חלקי S2 בריבוע? בואו נסתכל על הדבר הזה. אני יודעת ש-S1 בריבוע הוא עמד חסר הטייה לסיגמה 1 בריבוע. אולי נכתוב את זה בצורה יותר פורמלית. יש לנו מדגם X11 עד X1N1 מהתפלגות נורמלית עם μ1 וסיגמה 1 בריבוע. ויש לנו מדגם אחר X21 עד X2N2 שהוא מדגם מהתפלגות נורמלית עם תוחלת μ2 ושונות סיגמה 2 בריבוע. וכמו שאמרתי, זה יכול להיות גם דוגמה, זה מדידות של בנים וזה מדידות של בנות. זה מדידות נניח של ציוני סטטיסטיקה של אלה שלומדים כלכלה וניהול, ואלה ציונים של סטטיסטיקה שלומדים תעשייה וניהול. והשאלה שאני רוצה לשאול, שהיא בעלת עניין,
האם הפיזור של הציונים של תלמידי כלכלה שונה מהפיזור של הציונים של תלמידי תעשייה וניהול? לאו דווקא מעניין אותי כרגע מי הוא אחד ומי הוא שתיים, אלא דווקא מעניין אותי סיגמה אחד בריבוע וסיגמה שתיים בריבוע. עכשיו, לא הייתי מבקשת מכל אחד מכם עמד, אז ברור שהייתם עומדים בתור סיגמה אחד בריבוע, הייתם לוקחים, נקרא לזה S1 בריבוע, כשמה זה S1 בריבוע? זה אותו S בריבוע שהוא הסטטיסטי שנעמד מתוך המדגם הראשון. ובאנלוגיה יש לי כאן את S2 בריבוע. עכשיו, מה אתם יודעים על S1 בריבוע? האם הוא עמד חסר הטייה לסיגמה 1 בריבוע? חסר הטייה? כן. האם זה חסר הטייה לסיגמה 2 בריבוע? כן. האם היחס הוא חסר הטייה ליחס של השונויות? לא. כי זה לא פונקציה לינארית. ובכל זאת אנחנו נשתמש בזה כדי ללמוד על היחס סיגמה 1 בריבוע חלקי סיגמה 2 בריבוע. אז את זה נעשה בשיעור הבא.